בין לבין שאני ככה, סתם שתדעו, בין לבין לכל מה שאני עובד פה ושם, אני גם מרצה במקומות אחרים, באוניברסיטת תל אביב, הרציתי בבאר שבע, אצלנו בפני, כל מקומות כאלה ואחרים, על זה ספר שאני כותב. עכשיו, אני אוהב לעשות את ההרצאות של מה שאני מעביר הלאה, מעביר קדימה, אני עושה את זה יותר עם משלים, וככה אני חושב שאפשר להחדיר את זה בצורה יותר מעניינת. משהו קטן על עצמי לפני שאני מתחיל, כשהשתחררתי מהצבא, טסתי לטיול, הייתי ככה כמו כולם, האמת שאני בחרתי לטוס לקנדה. טסתי לקנדה, ובין לבין היינו צריכים להפליג איפשהו. הפלגנו ככה, והיה לנו בכיף שלנו, ופתאום הספינה שלנו הייתה איזה סרטון כזה על איזה גוש קרח ענק, ונשברה. עכשיו נשארנו שם כולם ברחו, ספינות והכל, נשארנו רק אני והרב חובל. הוא נטש, נשארתי אני לבד שם בחוף. עכשיו הייתי כולי צעיר, בן 21, אחרי צבא, שוקיסט. יושב באיזה פאקינג אי, סליחה על הביטוי, ב-nowhere. יושב טוב, סבבה, תסדר, כאילו תשבור את הראש לבד. מה שהיה, התחלתי לבנות שם דברים לעצמי. כלומר, לקחתי עצים, התחלתי לקושש ולעשות לי מדורה קטנה, ולקחתי עם זה כל מיני קוקוסים כאלו ואחרים, זה ישמע הכי הזוי. ולקחת לבנות איזה בית קטן כזה, ובואו להתחבא בלילה מפני, לא יודע מה, אם זה שם נמרים או... אין לכם מושג כאילו איזה מפחיד זה, באמת. וכל פעם לפני שהלכתי לישון התפללתי, שמחר אני קם ולא טורף אותי זה אריה, מהפחד. ממש מהפחד, כי אתם לא יודעים מה קורה שם, אין לך בסדר, זה קנדה, זה שם קנגרו, או לא משנה, מה שזה כאן, מאוסטרליה, לא משנה, חכה, תקשיב עד הסוף. תקשיב עד הסוף. הייתי שם ככה, הייתי שם באי הזה, באמצע שום מקום, ועם הזמן אני ככה ממש חושש שלא יקרה שום דבר לא זז, ואני הופך להיות סוג של אדם קדמון. אבל ככה היה עם הימים. יום אחד, שהלכתי להביא לי קצת אוכל בשביל לשרוד, אז פתאום ראיתי עשן. עכשיו אני מתפלל, כשאני רואה את העשן הזה, אני מתפלל שזה לא מה שבניתי, הבית שלי. אני רץ לעשן הזה, לראות מה קורה. ואני אומר, אלוהים, בבקשה, שזה לא הבית שנשרף, בבקשה. מסתכל, לא יודע מה ואיך, כל הבית, כל מה שעשיתי בידיים שלי נכנס, לא נשאר כלום. שקבתי על החוף, בוכה, מה זה בכי? תמרורים, דמעות של החיים, אמא, זה לא יודע מה לעשות, בכי. יום למחרת, בשעות הבוקר, פתאום אני שומע איזה כזה טרן של ספינה. פותח את העיניים, צועק להם וזה, ככה, מרחוק, איכשהו, בתקווה. פתאום מגיעה הספינה, ובא הרב חובל של הספינה, אמר, תקשיב, אנחנו תמיד עוברים פה, אנחנו רואים שיש פה איזה אי, ובחיים לא היה פה אף אחד. פתאום לפי העשן הזה שראינו, הבנו שיש פה מישהו. בסימן הזה הבנתי שניצלתי. עכשיו, כמובן הסיפור הזה לא אמיתי. הסיפור שלי הכי רחוק הגעתי זה ברצלונה. אבל רציתי להעביר לכם מסר קטן לפני שאני מתחיל. נראה כאילו ראית את המופע של אסי וגורי, מה, לקושש. כן, קוששתי קושמש. כן, יפה, בדיוק, הבאת את זה משם. אבל בקונספט, מה רציתי להעביר לכם? מישהו פה זרק איזה משהו שאני מעביר קורות חיים ולא יודע מה קורה עם זה. העברת. מה שאתה עושה, לא זוכר מי אמר את זה, אתם הופכים את עצמכם למכונה של כסף. הכסף עובד בשבילכם. חד משמעית. אושרת אמרה שעכשיו אתם תשלחו קורות חיים היום, אבל עוד שנה הקורות חיים יתפסו עדיין על שמכם. זאת אומרת שעוד חצי שנה פתאום תקבלו מייל ממורן או לא משנה ממי, פתאום עם איחולים לבביים, בונוס בסך 4,000 שקלים, כנסו לחשבונך בעוד X זמן. זאת אומרת, בואו, לא עשיתי כלום, והכסף עבד בשבילי. בכוונה בחרתי לקשר את זה לסיפור הזה שאנחנו כביכול מרגישים בסוג של עבודים, אבל פתאום באה ישועה משום מקום. ברשותכם אני אתחיל. אוקיי, על מה נדבר? למה להתאמץ? כסף מפוזר על הרצפה. אתם תבינו עוד רגע על מה נדבר. גרף חשיבה, מכל מלמדי השכלתי, השקעה משתלמת, תהליך העבודה מול צוות הגיוס, חבל שהיא לא שומעת את זה. ומיסוך כלכלי ותשואות, בעצם מה אנחנו מרוויחים. בטיפים. קטנה.
אוקיי, אז למה להתאמץ? כמו שאתם יודעים, אני עובד איתם כבר שנתיים. במהלך השנתיים האלו, יש הרבה בונוסים, הרבה דברים כאלו ואחרים שאתם יכולים לקבל. עכשיו, זה טוב, זה אטרקטיבי, זה נחמד, וזה דוחף. הכפלת השכר החודשי. כל בן אדם מקבל X משכורת, שיחס לו שכר. ברגע שקיבלת את החבר מביא חבר, כמדומני מתוך 4,000 שקל יוצא לכם 2,000 ומשהו שקל בנטו. אם אתה מרוויח 10, פתאום יש לך 12. אתה מרוויח 12, יש לך 14. 2,000 ומשהו שקל הם משמעותיים. תחשבו שבמהלך כל חודש אתם מקבלים את השכר הזה. אתם לא צריכים לבקש העלאה מהשכר מהבוס שלכם, או לא משנה ממי. אתם עושים את זה לבד. אתם מחזיקים את עצמכם. שזה כלי נהדר, זה נפלא, תשתמשו בו. פינוקים, ספא, חופשות בארץ ובעולם, מסעדות. אני קיבלתי חופשה באילת, קיבלתי שוברים ל-VIP סינמה סיטי, קיבלתי ארוחות בוקר. זה לא חלילה אני בא ואומר את זה מקום של גאווה, אני רק בא לשתף אתכם, שתדעו, כי כל אחד יכול, כי כל עובד מטריקס. אז חשוב לשתף אתכם בדברים האלה. העבודה מול מקורות אנוש ולא מערכות. כפי שציינתי מקודם, יש המון חברות. נישה, SQ-Link, יש את הגיוס של הפניקס, איפה שאני עובד, יש המון. כולם עובדים חד משמעית עם מערכות. אתם שולחים קורות חיים למערכת, וזהו. ופתאום אם כבר יגידו לכם, שומע, יש איזה מישהו יתקבל עוד X זמן. אין לכם את הפושינג, את מישהו מאחורה שידחוף אתכם. פה כל התהליך העבודה שלכם הוא נטו מול אנשים. עכשיו, כשאני אומר אנשים, זה במלוא מובן המילה, באמת. הם מדברים איתכם, הם מקשיבים לכם, הם דואגים לכם, הם שולחים לכם מיילים, הם יתפנו לכם בטלפון, הם יעשו הכל. תנצלו את זה, באמת. מחר אתם תהיו במקום חדש, ולא תנדעו להעריך את זה, וזה חבל. אז תשתמשו בכלי הזה, זה מאוד מאוד חשוב. אוקיי, אמון זה ודאי. אוקיי, כסף מפוזר על הרצפה. בדיוק. בדיוק. את המשפט הזה שמעתי ככה באיזו שיחת חולין שהייתי בחברה הקודמת, עבדתי שם, הייתי סיסטם בחברה שנקראת קדנט, לפני שעבדתי איפה שאני כרגע. את המשפט הזה שמעתי ככה באיזו שיחת חולין באחד המסדרונות, על איזה מישהי שאמר לי, כן, סבא שלי אמר לי שכסף מפוזר על הרצפה, רק שצריך לדעת איך להרים אותו. בשביל זה כולנו פה. תכלס, כאילו יושבים עד 6-7 בערב, בשביל מה? בשביל לסגור את החודש כמו שצריך. ישנם לא מעט דרכים להרוויח כסף. יש אומרים שהכסף מפוזר על הרצפה. חשוב לדעת כיצד להרים אותו. זה הזמן להעיר את החוש הפיננסי הרדום בכל אחד מאיתנו, ולאחר שהוא יתעורר, הכסף יתחיל לזרום. כל אחד עם מה שנראה לו. אם זה מדליד, אם זה קורות חיים, אם זה לאתר את האנשים. ההצעה שלי קטנה, יש לכם רעיונות, תעשו את זה בדיסקרטיות. כי אם מישהו אחר יעלה לשיטה שלכם, וכל מה שבניתם לעצמכם אתם תהרסו. אז ככה, מניסיוני, יש לכם איזה רעיון, יש לכם איזה הצעה חדשה, איזה משהו, אל תעשו את זה אף פעם בפורום. תגידו את זה תמיד בשקט, יש קשור לאושרת, למורן, לטל, לא משנה, יעל, תעלו את זה ותאמינו שאתם תרוויחו. אבל שאתם רואים את זה, זה גרף חשיבה מהספר אבא עשיר אבא עני. אז לקחתי ככה את ההכנסות מול ההוצאות, על מה שדיברתי מקודם, על הקטע של העוד 2,000 ומשהו שקל. אז יש פה את ההכנסות, אם זה דיבידנדים, ריבית, הכנסות, תמלוגים. יש פה מניות, אגרות חוב, מה כתוב פה עוד? קניינים רוחניים וכו'. ברגע שיש לנו הכנסה חודשית כלשהי שהיא סטנדרטית, סתם לצורך המחשה, נניח 8,000 שקל נטו. סתם נניח זה הכנסה של מישהו. הוא מכניס את ההכנסה הזאת, מתוך ההכנסה הזאת יורד לו ויזה, יורד לו דלק, יורד לו, לא משנה, קניות, דברים כאלו ואחרים, ואז הוא נמצא בסטנדרט שבן אדם ממוצע. עכשיו, בשביל לעבור את הממוצע הזה, אנחנו מכניסים טיפה יותר. אם יש לנו נדל"ן, או אגרות חוב, או קניינים, פה זה בסדר, פה חבר מביא חבר, באבא עשיר אבא עני עדיין לא היה, אבל זה אחד מהדרכים שאנחנו יכולים לקחת לעצמנו. אז פשוט, זוהי טבלה של אדם עשיר. יש לנו פה את ההתחייבויות, הוצאות, אנחנו רוצים לעבוד בשיטה הזאת, בנכסים והכנסות. תזכרו את המשפט הזה, נכסים והכנסות. תהפכו את החבר מביא חבר לסוג של נכס. ואז הוא לבד יעלה לכם לקטע של ההכנסות, וישפר לכם את המצב ופינוקים עם הכל. איזה שקטים אתם, איזה כיף. מכל מלמדי השכלתי. זה סוג של
מנטרה כזו שאני הולך איתה בחיים. כל מקום שהייתי בו, אומנם אני לא בגילי המופלג, אבל כל מקום שהייתי בו, השכלתי ממישהו, למדתי ממישהו. אני לוקח אתכם קטע של נטוורקינג טיפה, וקטע גם של להשכיל מדברים. זהו את האנשים הנכונים וצודו אותם. פה מדובר לא על פרסום בפייסבוק, לא מדובר על פרסום בלינקדין או whatever. איפה שיש לכם את ההזדמנות, תדברו. הביטחון העצמי שלכם כבר יבוא, השפה שלכם כבר תבוא לבד, הכל ישפר לכם לבד. עכשיו תדעו, ברגע שאתם מדברים, השם שלכם נשמע. אם זה לא משנה, ישראלי, צורך העניין, יודעים שהוא מגייס אנשים, אז שומעים את השם שלו, ומעבירים את הטלפון שלו, וככה אתם בונים לעצמכם מעגל של טירוף של אנשים שפשוט פונים אליכם, פתאום שולחים למייל, בן, כך וכך, מצוי בעוד קורות חיים שלי. פתאום. תצאו את האנשים האלה, לא סתם זה נקרא Headhunters. תהפכו לאחד מהם, תחיו את זה, באמת, זה מטורף. בדקו סקר שוק, משרות אקטואליות, ביקוש, אושרת תהיינה את זה מקודם, אם זה תכניתים של אייפון, DBA, אורקל, CRM, whatever, תמיד תבדקו מה הכי אקטואלי ותהיו הראשונים לעשות את זה, תמיד תדחפו. להרחיב אופקים, תמיד לקרוא, אם זה כלכליסט, דה מרקר, גלובס, לא משנה מה, לקרוא, הכל איפה יורד, איפה יש אחוזי אבטלה. אתם רואים שיש חברה שעומד לפשוט רגל, ישר לעדכן אותו אושרת, תקשיב, יש לנו כך וכך, שעומדים ליפול, פאק, לא קרה את זה, ישר, הרווחת בי לחשוב פעמיים. זה משהו שאני מאמין בו נוסף, לקרוא ספרים בנושאים כלכליים, שפת גוף, פסיכולוגיה, פילוסופיה. זה נשמע כזה גם סוג של כזה להרים גבה, אבל כמה שתהיו כאלו בחיים, גם ברעיונות עבודה, גם ביחסים בין אישיים, גם בדברים מקצועיים, דברים שיעזרו. זה משהו שאני יכול להגיד לכם שלי אישית עזר, כל אחד יכול לקחת את זה לאן שהוא רוצה, אבל דברים שהם מאוד מאוד מומלצים. תמיד אני מפספס משהו. חזנו, אוקיי, סבבה. שם המשחק, ביטחון עצמי. תאמין בעצמך, שפת גוף, הליך שיחה, שפה תקנית, פסיכולוגיה ופסיכולוגיה הפוכה. המוצר זה אני, ידע שווה כוח, פסון כשמו כנו. בסדר ממש קצר ולעניין. להאמין בעצמך זה אחד העקרונות של שיווק העיקריים, שמה שאתם עושים פה נטו, אתם משווקים את עצמכם כאנשי, נקרא לזה מחירות סלש גיוס, וכמובן לחילופים משווקים את מטריקס, זה להאמין. אם אתה מאמין באמת שהמשרה הזו שווה, המשרה הזאת תמנף אותך, ואתה תרוויח מפה משם, אתה תרד, אתה תשדל את זה, זה מה שהצד השני יקבל. אבל אם תבוא למישהו, תשמע, יש לי איזה עבודה, אם אתה רוצה, סבבה. לא יוכל את זה. האנרגיות שאתה שולח, זה מה שהבן אדם מהצד השני רואה. השפת גוף שלך, תדבר כזה, סליחה על הביטוי, עם דלדל כזה, כפוף וזה, הוא יראה שאתה לא מישהו רציני. לכן השפת גוף שלך תמיד תהיה חשובה, לדבר בביטחון עצמי, הליך שיחה, שפה תקנית, לדבר בקול ברור. פסיכולוגיה הפוכה, ביזנס. אין מה לעשות, אני לא אומר חלילה לשקר, אבל ביזנס. לערבב אותם כמו שאתם רוצים, תפסלו אותם בדיוק כמו שאתם רוצים ותקבלו את זה. המוצר זה אני מה שהזכרתי, ידע שווה כוח. תדעו על הדברים הטכנולוגיים, כל מה שקורה, כל ידע, לא משנה, כל כלי שיש לכם לאחוז בו, תאחזו בו, זה יביא לכם עתיד לגיוסים שלכם. כלומר, אם יש לכם איזה DBA, יש לכם שאלות, אבל מה קורה עם האורקל 7.7, אם אני אעשה בזה? עובדים עם זה? התשובה היא כן, כי אתם יודעים, אתם מכירים את השוק. פסון. תבוא עם פסון, כי לא אין לי מה להרחיב על זה יותר, זה פשוט כשמו כן. שיווק גרילה, אנשים מגבשים עליכם דעה. כמו שעכשיו אני עומד וכל אחד חושב פה משהו בראש עליי ועושה את הידיעה הזאת ואף אחד לא יכחיש, כי ככה זה עובד, כי אותו דבר כמו שאני עושה עכשיו שאני מדבר איתכם, אני רואה אתכם, זה עובד אותו דבר, זה רציונל של שנינו או של כולנו. אנשים מגבשים עליכם דעה. איך שאתם מתלבשים, איך שאתם מעריכים, איך שאתם מגולחים, איך שאתם מדברים, מה שאתם עושים. אנשים מגבשים עליכם דעה. סוד הרושם הראשוני. אם אתם באים לכל מקום באשר הוא, חשוב שתחשבו על זה תמיד ותזכרו את זה. אני בכוונה לא מרחיב כל אחד באשר הוא. בניית אמון, שמועות חיוביות, 6 אנשים, שליליות 22 אנשים. אם יש לכם שמועה חיובית, 6 אנשים מעבירים את זה על פי מחקרים. 6 אנשים על כל משהו אחד חיובי. במידה ועשיתם משהו שלילי, זה מתפשט ל-22 אנשים.
ממש במהירות. הכל כמובן אני מבסס על מחקרים, הכל זה לא דברים שהבאתי מהראש. חקרתי, קראתי לפני. אני יכול לשלוט במסרים שאני משגר ואז החיים שלי יותר טובים. יהיו טובים יותר, סליחה. תיקחו את זה לאיזה מובן שאתם רוצים. אתם יכולים לקחת את זה כקואוצ'ינג, אתם יכולים לקחת את זה כסוג של עבודה, אבל כפי שזה נשמע. הופעה, לא להתלבש לעולם למקום ששאר הציבור לא לבוש כמוהו. אם עכשיו אני אבוא, סתם דוגמה לצורך המחשה לאיזה חברת הייטק, אני אבוא עם איזה, לא יודע, עם איזה ג'ינס כזה, רופף כזה, ואיזה חולצה כזאת של, לא יודע מה, של דלזל, וושינגטון, whatever, תסתכלו עליי כאילו, מה אתה אומר, מה גבר? כאילו לא הבין מה אני רוצה. תמיד תדאגו להתלבש בצורה מתאימה. אנשים שופטים אתכם גם לפי הלבוש שלכם לפני שאתם יודעים מי הם, או מי אתם לחילופין. fake it until you make it. כשקשה בלבד, בכוונה. fake it until you make it, זה לא משנה מה, כמה קשה, כמה זה. תמיד יחייכו, תמיד תהיו בתקווה הטובה, תמיד תהיו עם האנרגיות. הזיוף הזה לכאורה זה משהו שהפוך להיות אמיתי. אז ה-fake it until you make it, שוב, קחו אותו לכל מקום לחיים, ובאמת זה until you make it, הם תצליחו. חוק כללי הלבוש על פי ג'ון מלוי, אחד מהמחברים הגדולים בארצות הברית של כל הקטע של נטוורקינג. נקרא את זה ממש בקצרה, אני לא אפרט. אם יש לכם אפשרות, תתלבשו באושר, תקפידו תמיד על ניקיון, לא תמיד צריך להיות נקי עד שיגעון, אבל הכרח להיות תמיד נקי. אם אינכם בטוחים מה היו הנסיבות של מצב מחירה, יתלבשו תמיד בצורה שמרנית יותר ולא שמרנית פחות. לעולם אל תעדו פריט המצביע על קשר אישי או אמונה כלשהם, אלא אם כן אתם בטוחים לגמרי שאדם שלא אתם מוכרים שותף לאמונות האלו. הכלל הזה מקיף עניבות הקשורות לתחום מסוים, סמלים פוליטיים או דתיים וסמלים דומים אחרים. יתלבשו תמיד באותה הרמה כמו אדם שאתם מוכרים לו. לעולם אל תלבשו ירוק, זה מפקפק. לעולם אל תשימו על השיער משהו שיגרום לו להבריק או להיראות משומן, כמו אנשי מכירות, כמו שמציירים אותם עם חיוך כזה ועם שיער כזה מבריק. בדיוק, זה הרעיון. זה פירוטכניקה. מה זה אינרציה? אינרציה זה כוח ההתמדה על פי גלילאו גלילי. גוף ענן משטח אופקי ללא הפרעה חיצונית ימשיך לנוע באותו כיוון במהירות גבוהה. ובכדי לשנות גודלו את כיוון למהירות הגוף, שזה התאוצה, יש להפעיל עליו כוח. בכוונה לקחתי את האמרה הזאת של הבחורצ'יק הזה, שתיקחו אותו לקטע של החבר מביא חבר. אני מהמייל הראשון, אני יכול להגיד לכם שהתחלתי לעבוד בשנת, להערכתי 2009, במטריקס, משהו כזה 2009 או תחילת 2010. אחרי חודשיים התקבל לי הבחור הראשון, החבר הראשון, שגייסתי, שהוא לצורך העניין חבר שלי שעדיין עובד במטריקס. ומאז אני לא מפסיק. זאת אומרת, ברגע שאתם רואים את התכלס, אתם רואים את הכסף, יש פה גם אחד הבחורים אמר שהוא שלח לידים, וזה לא עובד, לא זה. לא להתייאש, כל הקטע של האינרציה, גוף ענן על משטח אופקי ללא הפרעה חיצונית, תמשיך לנוע באותו כיוון מהירות גבוהה. תמיד תישארו באותה מהירות גבוהה, באותו כיוון, תמיד תמשיכו לנוע. ברגע שתפסיקו ותגידו, לא יודע, אני לא יודע אם זה שווה את זה, לא יודע, אני שולח ולא קורה כלום. פתאום למחרת אתם מקבלים איזה מייל של 3 אנשים שהתקבלו, ופתאום יש לכם, לא יודע מה, X כסף שיקבל לכם חשבון לפתע, סליחה. יש להפעיל עליו כוח, תזכרו, תמיד, להיות אינטנסיבי, בהכל. אוקיי, חוק 40 יום זה עוד משהו קטן. אומרים שבשביל לשנות או לחילופין להוסיף הרגל כלשהו, מה שצריכים לעשות זה במשך 40 יום. נניח, סתם דוגמה, אם אתם מצחצחים שיניים בלילה או עוד בבוקר, תתחילו 40 יום ברציפות, אחרי 40 יום זה יהפוך לכם להרגל. עכשיו, אחד מהדברים שאני שייכתי את החוק 40 יום, זה 40 יום ברצף, תשלחו קורות חיים. חד משמעית, כי זה יהפוך לכם להרגל. ביום שאתם לא תשלחו קורות חיים, אתם כבר תגידו, וואו, פספסתי משהו, לא עשיתם כלום בשביל לעשות כסף. באמת, תנסו את זה. זה שוב, זה דברים שאני לא אומר, לא על פי מחקרים שלי ותיאוריות שלי, כי אני קטונתי. לא, זה קבלה. זה בכלל לא מהקבלה. לא, חוק 40 יום אומרים יש... גם משה רבנו הלך 40 יום ו40 לילה, וגם אליהו הנביא, הרבה דברים בתורה קרו 40 יום. אוקיי. זה מאוד, יש בזה סוד. אוקיי, מעולה, אני פחות... זה אומר קבלי, זה בא מהתורה עוד לפני... כן, סבבה, מעולה.
רואה, מפה ידע השכלתי, זה משהו שזה, בדיוק דיברתי. גם 40 שנה שבני ישראל הלכו במדבר, 40 שנה יש לזה משהו. יש פה כל מיני דברים, יש פה רעיון מאחורה. לא, מעולה, זה טוב. לא היה להם ברייס. לקח להם 40 שנה. יש הרבה עומק מאחורה. אני אוהב כבר, כי תסביר לי מה אתה יכול. לא, אני אוהב. ביום שהווייז קרס אני גם נסעתי 40 דקות. יש לי מפה של אטלס, אני כבר למדתי שזה פה ואני... תהליך עבודה פה לצוות. מה שתראו פה, עוד שנייה אני אראה לכם, צילמתי טיפה מיילים וכל מיני תהליך עבודה. אז שוב, זה זיהוי משרה על פי בקשה מהצוות. אם אושרה תשלח לכם, עשית את זה מייל תפוצתי כזה, נכון? לכל הסוכני שטח. אתם זהו את המשרה ותפרסמו אותה. בדיקה שוטפת מול צוות הגיוס, אם יש משרות חדשות, אם פרסמתם משרה בפייסבוק או לינקדין או whatever, האם היא נסגרה, עדיין רלוונטית, תתעדכנו, יכול להיות שאתם עדיין עובדים כביכול לחינם, יכול להיות שיש משהו יותר אטרקטיבי, תמיד תבדקו. הפעלת קשרים, נטוורקינג, יש לכם חברים שעובדים במקומות כאלה ואחרים, חד משמעית, שיכירו את השם שלכם. שידעו מי זה, כל אחד שיציג את עצמו, שידעו מי הוא. כי השם שלכם אומרים טוב שם משם אין טוב, אתם מבינים? אז השם שלכם הולך לפניכם. אז שיכירו את השם שלכם, השם שלכם יובילו אתכם למקומות שאתם לא חולמים עליהם. אתה תגור בבאר שבע, תקבל מחר מייל מישהו מטבריה, שמעתי עליך. נטוורקינג. וזה יוצר את זה. קבלת מייל השמח, מה שכולנו אוהבים לראות. איך זה עובד? בית אושרת חלמי, שאתם רואים, מדריך, מטמיע, יש תשתיות, יש תקשורת באבטחת מידע. היי בן, קורות חיים של יחזקאל ירושלמי, אם יש מצב לעזור, תודה רבה מראש, ערן גל, שאר את הקורות חיים. בודקים, אני עוד שנייה אראה לכם את כל השקלו. הנה אובמה, אני קורא לה אובמה כי היא כל כך עסוקה כל הזמן, כמו ברק אובמה, זה הניקניים של אושרת אצלי. אבל פה אני אומר לה, אני סתם יש לנו איזה בחור מהעבודה שלנו שמחפש משרה כלשהי. אז אני בכוונה בחרתי להראות לכם את ההתכתבות שלנו. מה קורה, יש שם סגירות בטוחות אני מציע. אז הוא יכול לעבוד בתור מנהל רשת זוטר, יש סיסטם. ואני אומר לה, אני אפרט, אושרת, הוא באמת אותך, הוא מחפש עבודה. חבל שחברה אחרת תקדים אותו. ואז אתם לוקחים את זה לעצמכם. פרופיל הסידריקס פולי, תחת בוא נעשה כסף. אושרת עונה לי, הצענו לו משרה כזו או אחרת, הוא שלל, תפתח לו משרה. זה שוב, אני מראה לכם את הקטע שאתם עובדים במהלך טריוויאלי על העבודה, ואתם מודעים על כל אחד ואחד מה קורה, שזה חשוב. ויותר מזה, זה מדרבן אתכם להמשיך, כי אתם יודעים איפה כל אחד עומד. אז זה מצוין. תמשיך. תראו, אלה, נניח סתם דוגמה, אני לומד, אני עכשיו מסיים, אני עושה בין השאר את הקורס שמכיר CCP Enterprise. אני לומד CCNA, אבטחת מידע, לינוקס, כל מיני דברים כאלו ואחרים. אלו, אלי רחמים. אני הבאתי אותך. אז... לא יודעתי. כן, זה היה אותה. אז כל אלו, אני מזכיר, אתה יודע, בנוסף מזכיר לגבי אלי רחמים, עורד לשבת, שהיית וזה, בסוף אחת נמל. קיצור, כל החבר'ה האלו... אתה אפילו לא יודע, אתה רואה שזה נכון. כל החבר'ה האלו זה חבר'ה מהלימודים שלי. אז שוב, אני רשמתי לה כל אחד ואחד, ואני מפרט מי זה כל אחד. זה חוסך לה גם עבודה. היא מגיעה לקורות חיים עם ידע כלשהו, עם סוג של רושם ראשוני שאתם אמרתם לה עליו. היא יודעת על מה מדובר ואיך. היא כבר אושרת והצוות כמובן ישלטו לבד. אבל זה משהו שאני אפרט כל אחד. כל אחד ואחד. יחזקאל ירושלמי. דיברנו עליו מקודם, שלחו לי סתם מייל שלו. שמחה כן, כי יחזקאל ירושלמי קראת לעבודה בחברה, התחילת עבודה בראשון ליוני 2011. מראה לכם שוב, בכוונה רציתי להמחיש את השיטה של הנטוורקינג. אוקיי. משהו קטן לסיום. כל יום, באמת, חשוב, בלי קשר למטריקס, בלי קשר למטריקס, בלי קשר לכלום. שאל את עצמך מה עשית היום בשביל להתעשר. מה עשיתי היום בשביל להרוויח? יעזור, תקשרו את זה עם 40 יום, תהיו עשירים, חד משמעית.
מה עשיתי היום בשביל לעזור לעצמך במקום העבודה שלך? קורות חיים, לך, למדתי, חקרתי, קראתי, לא משנה מה, תשאלו את השאלות האלה. זה בונה אישיות, זה בונה לכם פרופיל. האם החסדת עצמך מספיק? שוב, חוזרים לקטע של היח"צ. אחלה יפה. ביבי, זה מיליונים. השיר ומאושר זה אתה. זהו חברים, כאילו, מקווה שתיקחו את זה למקומות חיוביים, תעלו ותצליחו ותודה רבה שהקשבתם.